לכבוד הוא לי. אתה יודע, בגלל שהזכרת את הסבא, אז אני אגיד לכם, אני באמת, אני אומר את זה כי אתם עוד מעט תגיעו לגיל שבו תוכלו לשנות את השם שלכם. ולחלק מכם יש שמות לא עבריים. כשאני הייתי בן 20, אני החלטתי לשנות את השם שלי מלייבוביץ' ליובל. וכשהגענו, הייתי אז בצבא, עשיתי את זה, כשסיימתי קורס קצינים, הלכתי לחזור לגדוד, הרגשתי שעכשיו אני כבר איש גדול ואני יכול כבר לשלוט בגורלי. הלכתי ושיניתי את שמי מלייבוביץ' ליובל, מגיע יום שישי, כל החברים חוזרים מהצבא, סיפרתי להם, לאותם חברים מהתיכון שאתה אמרת, סיפרתי להם מה עשיתי, ואז הם אמרו לי, אוי ובוי יורם, מה עשית? הכל בסדר. הלייבוביץ' בסדר, את היורם היית צריך לשנות. אבל זה היה מאוחר מדי. זה המצב. אני מקווה שיהיו דברים שאני אגיד שתרצו לחשוב עליהם עוד פעם, לקחת אתכם הביתה, ואני אומר את זה כי יש פה את, תחתכם הביתה, ואני אומר את זה כי יש פה את כתובת המייל שלנו, אם תצלמו את השקופית הזאת, לא תצטרכו יותר לצלם אף שקופית, פשוט תשלחו לנו מייל ונשלח לכם הביתה את המצגת. אז ככה, אני אמור לדבר איתכם על מה שלמדנו בשנים האחרונות יחסית, על הביולוגיה של עושר ואהבה, אבל השאלה היא שאלה ישנה מאוד, כן? מה זאת אהבה? כבר ביאליק שאל אותה. ובאופן כלי אפשר להגיד שאהבה כמו עושר היא תופעה רגשית. וכאן המקום לשאול מה זה רגש. והתשובה לשאלה הזאת, מה זה רגש, תלויה באת מי אנחנו שואלים. ולאורך ההיסטוריה של המדע, אנשים שונים נתנו תשובות שונות לשאלה הזאת. ויליאם ג'יימס, שאני אדבר עליו, שהוא ביחד עם פרויד נחשבים לאבות הפסיכולוגיה, ובעצם הוא אפילו קצת הקדים את פרויד, אמר שרגשות הן בעצם תחושות שנותרות כתוצאה משינויים פיזיולוגיים בגוף, והם מתרחשים בתגובה לאירועים בסביבה. התיאוריה הזאת שלו יש חשיבות מאוד מאוד גדולה, ובעצם היא קשורה לשאלה מדוע אנחנו כל כך איחרנו להבין את הביולוגיה של הרגשות בתולדות המדע, אני תכף אגיע לזה. פרויד חשב שרגשות זה דבר מאוד מאוד מורכב, שהן כוללות הפעלות מוטוריות, תפיסות חושיות. תשימו לב למילים תחושות של עונג או אי עונג, אני אחזור לזה בהמשך, כי היום אנחנו חושבים שאנחנו יודעים במוח, ההבחנה הדיכוטומית הזאת בין מה שעושה לנו טוב ומה שעושה לנו רע, אנחנו חושבים שאנחנו יודעים מאיפה במוח היא נובעת, וגם על זה אני אראה לכם עוד מעט. היו גם כאלה שחשבו שאין רגשות, כן? זה בי.אף. סקינר, אבי הבייביוריזם, שאמר, רגשות הן דוגמאות מצוינות לגורמים הדמיוניים שלהם אנחנו מתייחסים לפעמים את התנהגותנו. אבל מי שאני חושב שקלה הכי קרוב למטרה, זה האיש הזה שהייתה לי הזכות להיות תלמיד שלו, הוא היה מנטור שלי, אחרי זה גם היה קולגה שלי, יאק פנקספ, מדען שנפטר ממש בדמי ימיו בגיל 74 או 75 לפני שנתיים, ועד היום הוא חסר לנו, ופנקספ היה בעצם אביו של התחום הזה, Affective Neuroscience, מדעי המוח של הרגש, וחשוב לי להסביר את התיאוריה של פנקסף, וכדי להסביר את הדבר הזה, אני רוצה ללכת איתכם בעצם לנקודת ההתחלה של מדע הפסיכולוגיה. ואני חושב שנקודת ההתחלה הזאת היא המאמר שפרסם ויליאם ג'יימס בשנת 1884, ושמו של המאמר היה What is an emotion? מה זה רגש? עכשיו באותו זמן, לא היו, מחר שלא היה מדע פסיכולוגיה, לא היו גם ז'ורנל בפסיכולוגיה, ולכן ג'יימס פרסם את המאמר הזה בעיתון פילוסופי בשם מיינד, ובמאמר הזה הוא שואל שאלה מאוד חשובה, שבעצם מלווה אותנו מאז ועד היום. ג'יימס היה אדם שאהב מאוד לטייל ברגל, הוא טייל, עוד לפני שזה נעשה כל כך פופולרי, הוא היה מטייל בהרים של מסצ'וסטס המערבית וורמונט וניו-המפשר, הדוגמה שאיתה הוא מתחיל את המאמר הזה בעצם לקוחה כנראה מההתנסויות שלו. וג'יימס אומר, מספר במאמר על תייר או טייל שהולך ביער לבדו, ופתאום כשעושה עיכול בשביל ביער, פתאום רואה מולו דוב גדול ומאוד לא שמח, עומד די קרוב. ואז נבהל המטייל פחד גדול גדול ובורח על נפשו. ואז שואל ג'יימס את השאלה הבאה. האם הטייל ברח מפני שהוא פחד, או האם הטייל פחד מפני שהוא ברח? ועד כמה שזה יישמע מוזר, התשובה החד משמעית שג'יימס נתן לשאלה הזאת, היא הטייל ברח, כן? אבל לא בגלל שהוא פחד, אלא הוא ברח מסיבות אחרות, והוא פחד מפני שהוא ברח.
וזאת נקודה מאוד מאוד חשובה, ואני רוצה להרחיב עליה ברשותכם. בעצם צריך להגיד גם שהתקופה הזאת, כן, שסוף המאה ה-19, הייתה תקופה הרבה יותר נחמדה במדע מאשר היום, כשג'יימס פרסם את הדבר הזה, ג'יימס כבר היה אדם מאוד מפורסם וידוע, כשהוא פרסם את הדבר הזה, מישהו הביא לידיעתו שרופא דני אלמוני בשם לנג הגיע משיקולים דומים לאותו רעיון. וכשג'יימס שמע את זה, הוא אמר, אז אי אפשר לקרוא לזה עכשיו התיאוריה של ג'יימס, אנחנו נקרא לזה התיאוריה של ג'יימס ולנג. כן, הוא היה אדם מאוד מאוד עדיף. ובעצם מה אומרת התיאוריה הזאת של ג'יימס ולנג? ג'יימס אמר, כאשר התייר ראה את הדוב, תופעלו בתוך הגוף שלו תהליכים שקשורים לדופק מהיר יותר, הפרשת אדרנלין, עוד דברים אחרים שהוא לא ידע אותם, היום אנחנו מבינים אותם יותר טוב. אומר, התהליכים הגופניים האלה הביאו לשינויים קוגניטיביים, זאת אומרת, הם הביאו למחשבה, הדוב הזה מסוכן, כדאי לברוח, כן? ורק אז, כתוצאה מהקוגניציות האלה וכתוצאה מהפעלות הגופניות, הוא חש את תחושת הפחד. אימא לה, איזה פחד, והוא בורח. עכשיו, למה זה חשוב? זה חשוב כי אם אנחנו לוקחים ברצינות את המודל הזה, ומדע הפסיכולוגיה לקח מאוד ברצינות את המודל הזה יותר מ-100 שנה, אז רגשות הם אומנם דברים מאוד חשובים, כן? ויליאם ג'יימס לא זיזל ברגשות. ויליאם ג'יימס ידע שרגשות זה דבר מאוד מאוד חשוב. אבל רגשות כשלעצמם הם תוצאות חשובות של משהו אחר, והם לא מוטיבציה, הם לא גורם לשום דבר. זה מה שחשב ג'יימס. מאז עברו הרבה שנים, והיום אנחנו יותר נוטים לקבל את המודל שהוא המודל של פנקספ, זה מודל פסיכוביולוגי, ומה שפנקספ עשה, זה הוא לקח את אותם שלושה דברים של ג'יימס, התהליכים הגופניים, כן, הרגשות והקוגניציות, ובעצם מיפה אותם לתוך המוח. ומה שאמר פנקספ, זה ש, והיום אנחנו יודעים כמובן שהוא צדק, שלא נכון שלרגשות אין תפקיד קאוזלי, תפקיד של גרימה. להפך, רגשות גורמים בצורה מאוד מאוד חזקה לשינויים בתהליכים הגופניים ובמחשבות בקוגניציות שלנו. רק לתת לכם מושג מבחינה כמותית, על כל סיב עצב אחד שיורד מן החלקים החכמים, מן החלקים החושבים של המוח שלנו, מקליפת המוח החדשה, אל האזורים הלימביים שבהם נמצאות מערכות הרגש שתכף נדבר אליהם, על כל סיב עצב אחד כזה שיוריד למטה, יש 10 שעולים למעלה. זאת אומרת, יחס העברה הוא בערך 1:10. הרגשות משפיעים על הקוגניציות הרבה יותר מאשר הקוגניציות משפיעות על רגשות, אותו דבר לגבי התהליכים הגופניים. אלא מאי, על הדבר הזה אנחנו לא כך שולטים. ולכן בפסיכולוגיה, וג'יימס ולנג לא טעו לגמרי, בכלל לא. אכן זה נכון שמחשבות וקוגניציות יכולות להשפיע על רגשות והתהליכים גופניים, ושתהליכים גופניים יכולים להשפיע על רגשות וגם על מחשבות. אבל זה נעשה הרבה פחות חזק, ולכן אנחנו משתמשים בנתיבים האלה, בטיפולים שאנחנו עושים, בטיפולים התנהגותיים, בטיפולים קוגניטיביים, שעליהם אנחנו כן שולטים, כדי לשנות את הרגשות שלנו בעזרת שינוי ההתנהגות או בעזרת שינוי הקוגניציה. אבל אפשר גם להשפיע על המערכות הרגשיות האלה באופן ישיר. יהיו כאלה שיגידו שכך עובדת פסיכותרפיה במרכאות רגילה, ואנחנו יכולים להגיד בוודאות שהתרופות שאנחנו משתמשים בהן, תרופות נוגדות דיכאון, תרופות נוגדות חרדה וכולי, כן, באות מלמטה למעלה, באות מהאזור הזה, משנות את הכימיה של הרגשות, ועל ידי זה משנות גם דברים כמו תפיסת המציאות שלנו, איך אנחנו רואים את עצמנו, האם יש לנו תקווה, דברים חשובים ומופשטים מאוד. אוקיי, ואני רוצה עכשיו לדבר על הדברים שמצא פנקסף. ופנקסף בעצם עזר לנו להגדיר 7 מערכות רגשיות, שהוא נתן לכולם שמות של 4 אותיות, ואלוהם מערכת סיק, מערכת לסט, מערכת קר, מערכת לוס, מערכת פיר, מערכת רייג' ומערכת פליי. אני באופן אישי מתעסק דווקא במערכת הזאת יותר מערכות, ועליה אני לא אדבר היום, אבל אני רוצה לדבר, בגלל האושר והאהבה, אני רוצה לדבר איתכם על המערכות שכן. עכשיו, אני רוצה להסביר מדוע היה חשוב למפות את זה למוח ומדוע האבולוציה חשובה. ואחד הדברים שלמדנו בביולוגיה, זה שבעצם אי אפשר להבין אותה אם לא מסתכלים עליה דרך נקודת המבט או דרך המשקפת של האבולוציה. ואני אומר את זה משום שפנקספ ופול מקליין בעצם לקחו את המוח שלנו וחילקו אותו, כמו כל דבר בצהל, ל3 חלקים. לחלק שאותו אנחנו חולקים עם דגים וזוחלים, כן, גזע המוח התחתון, לחלק שאנחנו חולקים אותו עם כל היונקים, בעצם גם עם הציפורים, אבל אני לא מזכיר אותם, כי הם מבחינה אבולוציונית הלכו לכיוון קצת אחר, אבל עם כל היונקים, ולחלק שהוא קיים בכל היונקים, אבל הוא התפתח בצורה אדירה אצלנו בני האדם, ולכן הלידה האנושית היא הלידה הכי קשה בכל העולם, כי הייתה גדילה אדירה של קליפת המוח החדשה, במהלך 2 מיליון השנים האחרונות של האבולוציה, וזה ממש מותר האדם. ולמה זה חשוב? כי
אם נדבר על מהם התהליכים, וחשוב לי להגיד לכם, זה לא ככה שהרגשות נמצאים באדום, והדחפים נמצאים בירוק, והמחשבות נמצאות בכחול. הכל מחובר להכל, והכל קשור להכל. אבל אנחנו יודעים שהמערכות העיקריות, או המערכות שהן חשובות לדברים האלה, הן כמו שהן מופיעות כאן. ומה זה אומר בעצם? שבגזע המוח, באזורים תחתונים של גזע המוח, אם אנחנו נחשוב על איך זה מרגיש כשהדבר הזה מופעל, זה מרגיש כמו מה שפרויד קרא לו דחף. אלא חוויות הסובייקטיביות הבסיסיות ביותר שקשורות לשני התפקידים העיקריים שלנו בחיים, לשרוד ולהתרבות. צמא, כאב, הדחף המיני בצורה הבסיסית ביותר שלו, התחושה של רצון, כן, יש נשים שטוענות שלבן הזוג שלהם זה החלק היחיד במוח שלו שעובד, אבל זה לא נכון. זה לא נכון שלגברים אין רגשות. מי שרוצה לראות שלגברים יש רגשות, שילך לאצטדיון טדי בירושלים שבה אני גר, כשביתר ירושלים מפסידה לבני סכנין, ותראו גברים בוכים בדמעות, זה פשוט תענוג לראות. החלק השני במוח, יותר למעלה, שהוא לא מותר אדם, זה המקום שבו נמצאים הרגשות הבסיסיים שלנו. זאת המערכת הלימבית, לימבוס הטבעת, הפעלות שם גורמות לנו להרגיש דברים כמו אני אוהב, אני שונא וכולי, וזה נותן מוטיבציה. ורק מעל זה נמצאות המחשבות העמוקות שלנו, הדברים שהם מותר האדם, מה שמאפשר לי לדבר איתכם בשפה ולכם להבין אותי, שם ההזדהויות שלנו, האידיאלים שלנו, האמונות שלנו וכולי, וויסות רגשי, זה מה שאנחנו צריכים ללמוד, זה מה שאתם צריכים ללמוד בגיל ההתבגרות שלכם, זה להשתמש באוצרות האדירים של מה שיש לנו פה, כדי להשתלט קצת על האוטפוט של אותן מערכות רגשיות, שעושות לנו הרבה נעים, אבל גם הרבה לא נעים, ולעיתים קרובות מסבכות אותנו. כשיש רגש חזק, זה מאוד מאוד קשה. אוקיי. חשוב לי להגיד לכם שכשאני אתאר לכם את המערכות האלה, בעצם אני לא אתאר לכם, אני לא אסביר לכם הכל. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו הוא בעצם סימפוניה מהלכת. כל אחד מאיתנו מנגן לו את מנגינת חייו הרגשיים, והחיים מנגנים את זה בו, וזה דבר חד פעמי שלא חוזר על עצמו, ואין יום אחד דומה למשנהו, ואין אדם אחד דומה למשנהו. הדבר היחיד שאני בעצם מתאר לכם פה, זה לא את המוזיקה, אלא את הקלידים של האוקטבה. אותם שבע מערכות רגשיות בסיסיות, אלה הם שבעת הקלידים הבסיסיים שבעזרתם ובעזרת אקורדים שלהם, במקצבים שונים שלהם, כל אחת ואחד מאיתנו מנגן לו את המנגינה הרגשית של חייו. אז בואו נלך ונראה אותם. אז אם מסתכלים על שבע מערכות האלה, אפשר לחלק אותם למערכות שבאופן כללי עושות לנו טוב, ואלה המערכות פה בצד שמאל, ולמערכות שבאופן כללי עושות לנו לא כל כך טוב, ואלה המערכות שנמצאות פה בצד ימין. ואנחנו יודעים שהחלוקה הזאת היא חלוקה מאוד מאוד קדומה במוח, והיא שייכת לאזור שהוא אזור מאוד מאוד קטן, יש לו צורה של בייגלה כזה, הוא בנוי מסביב לתעלת השדרה שעוברת פה בתוך המוח, שזה בעצם הליבה העתיקה של המוח, והגודל של החלק הזה הוא כמו הזרת שלי, פחות או יותר. והחלק הזה הוא בעצם ה-final common pathway, הנקודה המשותפת האחרונה לכל המערכות הרגשיות. ואנחנו יודעים שהחלקים הוונטרליים, החלקים הבטניים למטה של הדבר הזה, כשהם מופעלים אנחנו מרגישים טוב. אם נדבר על עיקרון העונג הפרוידיאני, בעצם הדברים שגורמים לנו להרגיש נעימי קורנים לכאן. מה שאנחנו רואים פה זה מתוך ההבנה שיש לנו, ואת כל מה שאתם רואים פה על הטבלה, אנחנו למדנו ב-20 השנים האחרונות, עם ההבנה הזאת אנחנו יכולים להבין לא רק חלק גדול מהפסיכופתולוגיה, אלא גם את התרופות הפסיכיאטריות ואת ההשפעה שלהן. ומכל הדברים האלה אני רוצה לדבר איתכם עכשיו על שלוש המערכות האלה, פשוט כי הן קשורות לאושר ולאהבה. גם זאת, אבל עליה לא נדבר עכשיו, ובואו נתחיל במערכת סיק. אז מערכת סיק היא מערכת מוחית קדומה שבעצם מוציאה אותנו מהמיטה ושולחת אותנו אל העולם. ואם אני צריך להגיד במילה אחת מה הכימיה שלה, אז המילה הזאת תהיה דופמין, המתווך העצבי הזה. זה לא מדויק, זה לא מלא, אבל בקירוב ראשון טוב זה נכון. ובעצם המערכת הזאת נותנת לנו את המוטיבציה לצאת לעולם ולחפש שם את מה שאנחנו צריכים. כל אחד מאיתנו צריך דברים כדי לשרוד ולהתרבות, והמערכת הזאת בעצם מוציאה את אותנו מתוכנו, שולחת אותנו לעולם, גורמת לנו, וזה דבר נעים, לצאת החוץ. עכשיו תראו, וזה דבר חשוב. פלוטו, מה הוציא אותו בעצם? הרי לפלוטו היה הכל, מרק ועצם, למה בעצם הוא יצא לדרך הארוכה שלו? כי היה לו משעמם. הוא היה סקרן, הוא רצה לראות דברים חדשים. ולמה זה חשוב? או ג'ורג'ה סקרן, אם אתם זוכרים אותו. זה חשוב כי המערכת הזאת מופעלת ומתגמלת, היא גורמת לנו להרגיש יותר טוב, עדיין כשלא קיבלנו את מה שאנחנו רוצים. זה לא נכון שזאת מערכת הגמול, כן?
ההנאה במקרה הזה היא על יקי שקנה כרטיס לקונצרט, אני לא אספר לכם היום, אבל אני אגיד לכם שההנאה היא מהחיפוש, לא מהמציאה, מהמשחק, לא מהניצחון, מהדרך ולא מהמטרה. וזה מאוד מאוד חשוב. עכשיו, המערכת הזאת, כמו שאמרתי, מופעלת על ידי דופמין. אנחנו יודעים שכשהיא מופעלת יותר מדי, זה גורם לבעיות פסיכיאטריות מסוימות. ומה שחשוב שאתם תדעו, ואני לא אשאל מי פה בקהל לוקח ריטלין, אבל אני אגיד לכם שהריטלין שאותו לוקחים משפיע בצורה חזקה על המערכת הזאת, ועוזר לנו להתמקד וממקד את המוטיבציות שלו. האם אני רוצה להגיד שדופמין זה מוטיבציה וסקרנות? בקירוב ראשון אפשר להגיד שכן. המערכת הזאת רוצה ורוצה. אבל היא לא כל כך יודעת מה היא רוצה. והיא לא כל כך יודעת מה היא רוצה, מפני שצריכים מערכות אחרות שיגידו לה במרכאות מה היא רוצה. ויש לנו מערכת נוספת במוח, והמערכת הזאת בנויה בחלקה סביב ההיפוטלמוס, סביב החלק הקטן הזה שנמצא פה במוח, והרצונות הבסיסיים שלנו, הדברים שאנחנו רוצים, אותם דחפים שעליהם דיברתי, מקודדים בה. והביטויים שלנו, כמו תחושת בטן, או יש לי הרגשה, או אני מרגיש את זה בבטן, הם די נכונים, כי הדברים האלה קרובים מאוד לתפקודים הגופניים שלנו. ואני רוצה ברשותכם להרחיב גם עליה. זאת היא אותה מערכת שנקראת מערכת לאסט, והמתווך העצבי העיקרי שלה הוא האנדורפין. עכשיו, המערכת הזאת עושה לנו נעים. זאת באמת, באמת, באמת מערכת שעושה טוב ונעים, זאת באמת מערכת תגמול. כשאנחנו מפעילים אותה, אנחנו מכירים את האנטומיה שלה, כשאנחנו מפעילים אותה, החוויה הסובייקטיבית היא חוויה של אורגזמה, ואנחנו יודעים שהחומרים הכימיים שאנחנו מכירים, שהם התרופות הנרקוטיות שמפעילים אותה, גורמים להתמכרות, וזה לא מפתיע. כן? עכשיו, למערכת הזאת יש גם היבט כלכלי, וחשוב להבין אותו, כי המערכת הזאת משמשת אנשים שרוצים לבלבל אותנו ואותכם בשיטתיות, ואני אסביר איך זה קשור לבר יפאלי ולקפיטליזם. מכירים את הדברים האלה? למה כשרוצים לפרסם משקפיים צריך שהם יהיו קשורים לתמונה של אישה יפה? מדוע? למה? באמת אני שואל. הסיבה היא משום שאנחנו רוצים להפעיל את מערכת סיק, אנחנו רוצים שאנשים ירצו את המשקפיים האלה ויקנו אותם, ואנחנו עושים את זה על ידי שאנחנו קושרים אותם באופן אסוציאטיבי למשהו אחר, שאותם אנחנו לא רוצים באופן טבעי, אבל הוא מספק ומענג באופן טבעי, כל הבנים רוצים להיות כמו בר רפאלי, כל הבנות רוצים את בר רפאלי, כל הבנות רוצים להיות כמו בר רפאלי, ואת הדבר הזה מנצלים אנשי הפרסומת. אבל לא צריך פרסומות ולא צריך סמים. הבעיה הגדולה של מערכת לאסט, ואת זה יודע כל מי שבילה יותר מדי זמן מול המקרר בלילה, שההפעלה שלה דואכת במהירות. וזה אומר שההנאה שבהפעלה שלה דואכת מהר, אבל התוצאות נשארות. ובעצם זאת הסיבה לטרגדיה הגדולה של ההתמכרויות. כי אנשים מתמכרים כי הם רוצים להרגיש יותר טוב, אבל זה לא מחזיק לאורך זמן, ואז הם צריכים לעלות המינון, לעלות המינון, לעלות המינון, ואז הם מכורים והם רוצים להפסיק, אבל הם כבר לא יכולים להפסיק, כן? כי הם יפסיקו, הם ירגישו זוועה. וזה בעצם קשור לעובדה שהמערכת הזאת לא יכולה לפעול לאורך זמן מהר. בשורה התחתונה לדבר הזה, אני רוצה להגיד שבעצם כדי להיות מאושרים וכדי להרגיש טוב, אנחנו צריכים את שתי המערכות האלה, זה כמו היין והיאנג של הרצון, כן? אז לאסט עושה לנו מאוד מאוד נעים, אבל הוא רגעי. אבל סיק, השאיפה, הרצון, הדבר ששולח אותנו לעשות עוד חללית ועוד חללית, כמו ששמענו, למרות שזה לא הצליח לנו, ועוד פעם ועוד פעם להתחרות, זה הדבר החשוב, ומה שחשוב פה זה, ועוד פעם, בגלל הזמן, אני לא, כאן אנחנו משווים את המערכות האלה, כל מה שאנחנו יודעים עליהם, אבל אני אגיד, הדבר החשוב הוא, ואני חושב שאת זה שמעתם מיונתן, שרץ שלוש פעמים, כן, בתחרות שבה הוא רצה לזכות בפס של החלל. מה שחשוב בסופו של דבר זה לא המטרה שעושה לנו נעים עם מענג לזמן קצר, אלא הסיק, ההתלהבות, החיפוש, הרצון, ואלה דברים שיכולים לעשות אותנו מאושרים לאורך זמן. עכשיו ממש בכמה מילים כי צריך לסיים, אני רוצה לדבר איתכם על חלק מאוד חשוב של אהבה, וזאת מערכת רגשית נוספת, מערכת care. והמערכת הזאת היא גם כן מערכת מוחית שכולנו נולדנו איתה, כל היונקים, והיא קשורה לרגשות של אהבה. אנחנו נולדנו לאהוב, אנחנו מכוותים בעצם לאהוב, וזה לא מקרה. ומה שקרה לנו במהלך האבולוציה, זה שאוסף של הורמונים שהיו קשורים לרבייה, כן, בזוחלים, כן, הפכו להורמונים שקשורים לאהבה. כן? פרופסור רות פלדמן, שעובדת על האוקסיטוצין, שזה ההורמון העיקרי של הדבר הזה, מיפתה, כן, את ההתפתחות של אותו פפטיד, אותו חלבון קטן, שהיה אחראי בבעלי חיים יותר נמוכים מאיתנו להתנהגויות של רבייה, ובבעלי חיים יותר מפותחים, כמו אצלנו, קשורים גם לאהבה.
וזאת נקודה חשובה, כי אהבה זה צורך קיומי לכל היונקים. גורים שלא הצליחו לגרום לאימא שלהם לאהוב אותם, לא שרדו. אימהות שלא אהבו את הגורים שלהם, לא שרדו. גורים שלא רצו להיות ליד אימא, לא שרדו. אז כולנו בעצם צאצאים של 150 מיליון שנים של אבולוציה, של אוהבים מוצלחים. ולמה זה חשוב? כי יש זנים כמונו שהדחפים האלה חקוקים בהם מאוד מאוד חזק. ואני רוצה לתת לכם דוגמה. בואו נדבר על אידיאל היופי בעולם המערבי. זה נחשב, ולא רק בעולם המערבי, זה נחשב לאידיאל היופי. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה עיניים גדולות וקרובות אחת לשנייה, אף קטן ופחוס, פה עגול וקטן, תווי פנים עגולים ורקים. והשאלה היא, מדוע זה כל כך יפה בינינו? וכדי להבין מדוע זה כל כך יפה בינינו, אני הולך להראות לכם עכשיו שלוש תמונות. ואני מבקש, כשאני מראה לכם את התמונות האלה, תקשיבו לבטן שלכם ותנסו לזהות את הרגש הראשון שקופץ לכם כשאתם רואים את שלוש התמונות. מוכנים? אחת, שתיים, ושלוש. מתוקי, נכון? מתוקי, בואו אני אראה לכם מתוקי. עיניים גדולות וקרובות, אף קטן ופחוס, פה עגול וקטן, תווי פנים עגולים ורקים. עוד הפעם, עיניים גדולות וקרובות, אף קטן ופחוס, פה עגול וקטן, תווי פנים עגולים ורקים. זה הבייבי פייס של כל גורי היונקים, ואנחנו מחוותים לאהוב את זה, ואני אתן לכם קבוצת ביקורת. וזה כל כך חזק שזה חוצה את גבולות המין. אנחנו מסתכלים על גורים אחרים, וגם הם נראים לנו חמודים, ואני אראה לכם קבוצת ביקורת. רוצים לראות קבוצת ביקורת? הנה קבוצת ביקורת. זה גור שזה אתה בקע מביצאו, זה גור של לטאה. היא עושה לכם נעימי? לא. למה לא? כי זה לא יעזור לה. אמא לא תבוא, אוקיי? היא בקעה מהביצה, אין אמא, אמא כבר הלכה למקום אחר, צריכה לדאוג לעצמה, אוקיי? היא יכולה להיות חמודה עד מחר בבוקר, זה לא יעזור לה. אבל התינוקות זה מאוד עוזר, נכון? אנחנו אוהבים את זה. עכשיו, זה לא נכון שלתינוקות אין עיניים, יש עיניים גדולות. אין להם עיניים גדולות, יש להם גולגולת קטנה. האיבר היחיד בגוף שלכם, שגודלו לא השתנה מהיום שנולדתם עד היום שתמותו, זה גלגלי העיניים שלנו. זאת אומרת, לתינוקות יש עיניים של מבוגר בתוך גולגולת קטנה, ואנחנו מחוותים לחשוב שזה נכון. והדבר הזה, ילדים יקרים, משפיע גם על דברים מאוד חשובים, כמו על מערכת הבחירות שלנו. אני לא יודע אם שמתם לב, אבל המודעות במערכת הבחירות, המודעות הכי יפות בהרבה שהיו, במערכת הבחירות הקודמת, היו בלי ספק אלה של מפלגת ימינה. זוכרים את מפלגת ימינה? תסתכלו, עיניים גדולות וקרובות אחת לשנייה, אף קטן ופחוס, פה עגול וקטן, תווי פנים עגולים ורקים, זה יפה בעינינו, זה עניין אובייקטיבי, זה עניין אובייקטיבי לחלוטין. רק להגיד שלדבר הזה יש גם רקע כימי. וההורמון אוקסיטוצין, וזאת תגלית שעשה מדען ישראלי, יוסי טרקל, כשהוא היה פוסט דוקטורנט צעיר, ההורמון אוקסיטוצין יכול להעביר התנהגות אימהית. זאת יכול לגרום לנו להתנהג בצורה יותר אוהבת, יותר רכה, הוא קשור להתנהגויות שלנו. זה לא נכון שהכל תותים באוקסיטוצין, יש לו גם היבטים אחרים, אבל בשורה התחתונה, וכאן אני מסיים, אלה הם אבני הבניין הבסיסיות, כן? מערכת סיק, מערכת לסט, מערכת קר, ובמובנים רבים גם מערכת פלי, אבל אלה הדברים, אלה הם אבני הבניין הבסיסיות שמהם בנויים האושר והאהבה של כולנו. תודה רבה לכם. אני גלי ברינד, אני בת 10, אני בכיתה ה' מירושלים, אלצ'ולר, שאני גדולה, אני רוצה להיות ביולוגית ימית. קוראים לי רוני, אני בת 12 וחצי מירושלים, לומדת גם בתיכון ליד האוניברסיטה, ואני רוצה להיות מזפית שאני אהיה גדולה. למה יש אנשים יותר או פחות מאושרים בעולם? וואו, איזה שאלה נהדרת. אני אגיד שזה שילוב של גנטיקה ונסיבות. אוקיי? זה שילוב של גנים שירשנו ונסיבות חיינו. צירוף של שני הדברים האלה משפיע על השאלה כמה נהיה מאושרים. עכשיו, פעם היינו נורא, ועד לא כל כך מזמן, אנחנו חשבנו בטעות שכמעט הכל קשור בגנטיקה שלנו, וזה כנראה לא נכון. היום הערכות הכמותיות, ואפשר לכמת את הדברים האלה, בעיקר על ידי מחקרי תאומים, זה שבערך שליש, קצת פחות משליש, מהשונות, זאת אומרת, מהשאלה מדוע אנשים פה בקהל, רמות האושר שלהם הן שונות, בערך שליש מהתשובה על הדבר הזה תלויה בגנים שלהם, זאת אומרת, דברים שקורו עוד לפני שהם נולדו. אבל זה אומר שקצת יותר משני שליש תלוי כבר בנסיבות החיים שלנו, בדרך שבה אנחנו חיים את החיים שלנו, וזה אומר שיש סיכוי ויש תקווה ויש עם מה לעבוד, כי על נסיבות החיים שלכם אתם יכולים להשפיע. תודה רבה. רגע, גלי.
השאלה השנייה היא, האם אתה חושב שפסיכולוג יוכל לשנות את רמת האושר בבן אדם? האם אני חושב שפסיכולוג יכול לשנות את רמת האושר בבני אדם? אני חושב שטיפול פסיכולוגי יכול לשנות ויכול לשנות לטובה, אבל אני חושב שיש עוד הרבה דרכים אחרות לעשות את הדבר הזה. אני חושב שטיפול פסיכולוגי הוא חשוב וטוב בעיקר במצבי קיצון. זה מצבים שבהם בן אדם לבד עם המשאבים שיש לו לא יכול לבד לשנות את המצב הנפשי שלו, למשל כשהוא סובל מאיזושהי הפרעה נפשית, ופה אני לא מדבר על מחלת נפש, אלא על הפרעה נפשית, ורבים מאוד מאיתנו יש להם את הדברים האלה, הפרעות חרדה, דיכאון ברמה קלה וכולי, אלה דברים שאנחנו קוראים להם קלים, אבל הם לא כל כך קלים כשיש אותם לבן אדם, ובמצבים האלה לפעמים עבודה עצמית שלנו ונסיבות חיים וחברים ואהבה של משפחה, זה לא מספיק. ואז יש מקום ללכת לפסיכולוג ולקבל טיפול נפשי, אפשר גם ללכת לרופא ולקבל טיפול תרופתי, כמו שהראיתי לכם, הם פועלים בנקודות שונות על אותה מערכת, אבל בשביל רובנו שלא נמצאים במצב שבו יש לנו ממש הפרעה נפשית, אני חושב שאפשר לעשות את זה גם עם אהבה, עם חברים, עם סקרנות, עם עניין ועם עוד עבודה עצמית. זה מה שיש לי להגיד. תודה. תודה רבה לך, יורם יובל.